Тест, мисс Пархат. Тестим, тестим, тестим. סך הכל, יהיו חמש, לפעמים זה עשר שאלות, זה תלוי, אבל מה מטרת הטסט? לבדוק דברים הבסיסיים, זה הכל. מה אתם צריכים לעשות? לענות לשאלות. אז שאלה מספר אחת. שאלה מספר אחת. איזשהו ילדה, הנה איזה ילדה, זורקת כדור כלפי מעלה. כדור עלה, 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 עלה לגובה, 2 מטר, ונופל. הילדה כמובן תופסת את הכדור. שאלה, שאלה, מה העתק ומה הדרך? מה העתק ומה הדרך? העתק אני מסמן דלתא X, הדרך אני מסמן דרך אות S. מה העתק ומה הדרך? שאלה 2, x במטרים, זמן נגיד בשניות, פה 2, פה 4, תיק תיק תיק, הוא גם כן 4. שאלה א', איך גוף נע? יש לו מהירות, יש לו תאוצה, איך גוף נע? ואם יש לו מהירות? מה המהירות? מה המהירות הגוף? זה שאלה ב', שאלה א', איך גוף נע? איך גוף נע? זה שאלה מספר 2. שאלה מספר 3. כביש מכנית נע. באיזשהו מהירות. באיזשהו שלב נהג של המכנית רואה איזשהו מחסום. הוא חייב לעצור. לוחץ לבלמים. שאלה, האם ברגע הזה תאוצה חיובית או שלילית? תאוצה חיובית או שלילית? זו שאלה מספר 3. שאלה מספר 4. משוואת התנועה של הגוף 2t בריבוע פלוס 4. משוואת התנועה.
Shila Alif. Aim Leguf. Yesh Tutsa. Aim Leguf. Yesh Tutsa. Im yesh tutsa. Ma tutsa. Veshila achrona. Shila mispar chamesh. Shila mispar chamesh. Toch esser schniot. Guf mag biretam hirut. Mi. Schmanais rekamash. Ad. Isrim vesheva kamash. זאת אומרת, נה, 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 ובאיזשהו רגע היה לו מהירות 18 קמ"ש, הוא מתחיל להגביר את המהירות תוך 10 שניות, ומגיע תוך 10 שניות עד מהירות 27 קמ"ש. שאלה היא, מה תאוצת הגוף? ושאלה ב', איזה מרחק עבר גוף? תוך 10 שניות. זהו. מה שנשאר לי להגיד? בהצלחה לכולם. תודה רבה. כל טוב. להתראות.